את לא לבד, אנחנו פה. גם אם אנחנו לא פה פיזית, אנחנו פה מעבר לדלת, מעבר לחלון. אף פעם לא לבד, יש פה מלכים טובים שמטפלים בך, ששומרים עלייך. את בידיים הכי טובות, הכי טובות שיש. כן, הילד ורפי מחכים בחוץ, הם ביקרו אותך ביום חמישי. תראי איזה מהפך, תראי איזה מהפך. אמא, אמא, חיים שלי, יפה שלי, תלחמי, תהי חזקה. אנחנו פה בשבילך תמיד, אל תסבלי. אבל תלחמי כמו לבילה, כמו שאת יודעת. אבא כל כך מחכה לך, יפה שלנו, תלחמי. אנחנו מחכים לך. אמא יקרה לי, יקרה. אמא יקרה לי, יקרה. שיר קטן אשיר לך, כי אני אוהבת אותך. אוהבת אותך, אוהבת אותך. אחייך אלייך, אחייך, אחייך אלייך. אחייך, אמא יקרה שלי, את הלב, הלב שלי. בואי קומי, אנחנו הולכים לחתונה שלי, פזי, קומי. תתני לי רגע לתת לה נשיקה, נשיקה.